Shabbat Shalom, everybody. We're going to begin in 1 minute. If everyone could grab a blue siddur, a blue prayer book, we're going to begin on page 65 with Birchot HaShachar, the blessings over the dawn. Please respond Amen after each and every bracha. We're led by Nathan Yadagari, page 65, and please rise. Amen. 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 ברכה אדוני אלוהים לכל עם שעשה לי כל צורכי. Amen. ברכה אדוני אלוהים לכל עם נכסדי גבה. Amen. ברכה אדוני אלוהים לכל עם עוזר ישראל בגבורה. Amen. ברכה אדוני אלוהים לכל עם עוזר ישראל בתפארה. Amen. ברכה אדוני אלוהים לכל עם נתן לאהב כל. Amen. You may be seated. We continue silently until the bottom of the page. ותיתנו היום בכל יום לחם ולשד רחמים בניך ובנקורנו וגון לשדים טובים ברכת אדוני גומר לשדים טובים לבוא ישראל אסון מלפן חדונה בקדש בן ברבית וגלם שלום ברבית ריבון כל עולמים, על צדקתנו אנו מפלים תעננו לפניך, כי רחמך רבים. היינו הבא לנו ברבתך ובשולחך ובשולחך. לפי כך אנחנו מיובים, אשתנו מה טוב עלינו מנועים גורנו מה יפור אשתירנו אשתנו שנן משאירים ערב בבוקר פעמיים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד قدش میخوام بالا میخوام بشار خاطرم کردنو برخط دنای میقدش میخوام بربیم اتاو دنای لیل بشمن کنم حارس دیام شرب کم سبدا سبدا کنم قدر شارت نای لیل برخود رو کلاب برای صدقا کینه تخم نشمت لب کل حارس بشو بیشم Page 70. ربي يشموال أمير بشلش الاسم بتاعت ربي هدد مكبل بهم مكبل كل دبر شيء بكل يقرأ السور كل دبر يشمل كل هدور كل شيء بكل رسول تميد كل دبر شيء كل رسول تميد دبر هالمد يبو دبر المد مسوفو فكان شنو كتب مشال تمزلزة الشابو كتب الشرخيا بنيهم يرسون من فنقادنا إلينا ولابوتينو شبان بتمقداش بمرابي ومهينو بطن هالغن وتواتقا بسم أفقاكم الله كشانيم Page 71, the Kaddish de Rabbanan, all those in mourning observing a yahrzeit.
יתגדל ויתקדש שם רבא. Amen. מלמדי ברכי חוטי וימלך מלכותי, בהייכון בימכון, בהידך בישראל בגלה בזמן גריב ויאמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולמלויה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדל ויתעלה ויתהלל שמקודשו ברכו. לילה מכל ברכתה ושירתה ותשבועתה ונעמתה דמירה ועלמה ויאמרו אמן. על ישראל הרבנן ועל תלמידיהם וכל תלמידי תלמידיהם ועל כל מתי דברייתא דיבתר וטוב ברכתר ואתר יהא לכון וכל הרמה וזכור לסרבהם וזנה וברכתה מקדם בשמיה ויאמרו אמן. יש אל מרבה משמיה וחיים עלינו על כל עם ישראל ויאמרו אמן. Amen. עושה שלום במרומו הוא יעשה שלום עלינו על כל עם ישראל ויאמרו אמן. Page 72, Shir Shel Yom, the Psalm for the Sabbath day. מזמור שלום שבת טוב להודות לאדוני לשכל עליון כי הנה אויביך אדוני כי אויביך עוז ידעו משמע יד השם יחיו להגיד כי אשר אדוני ברור וטבו. Page 81. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד אנו מלך אדוני כי דילתני ושמחת אויבי לי אדוני אלוהי שלח ולצורך ולשנאים זמרו אדוני יסתו ותרוך תשבו קרוב ולעשרון פני ולכל עולם אדוני בסלח וכל וזמחונן לך אדוני רב את אדוני יתענן מדבק ולרשם לרחו השם אדוני והונין ואדוני יוזלי הפכת מספר למולי פתח לצלק לשמחה למען זמחור כבוד ולא ידום אדוני אלוהי לאדם עודיך. Page 82, the Mourner's Kaddish. יתגדל ויתקדש שם רבא Amen. בלמדי ברכי חוטי וימלך מלכותי בהייכון בימכון בחיי דחול בישראל וגלה בזמן גריב ויאמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולמלויה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדל ויתעלה ויתהלל שמקודשו ברכו. לילה מכל ברכתה ושירתה תשבועתה ונעמתה דמירה ועלמה ויאמרו אמן. יש מרבה משמיה וחיים עלינו על כל עם ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו על כל עם ישראל ויאמרו אמן. We rise, page 83 for the section known as Pesukei de Zimra, Songs of Praise. We begin with Baruch She'amar. ברוך שמאי אלוהים ברוך ברוך עושה בראשית ברוך אומר ועושה ברוך עוזר מריים ברוך מרחם על הארץ ברוך מרחם על הבריות ברוך משלם זכר טוב לרעב ברוך הילד וקיים לנשא ברוך כבוד ומסיל ברוך שמו ברוך אתה אדוני לכל המהלה ברחמן המולל במשל ושרף שירי דוד לכנה לך אדוני אלינו בשם בגלוזות נגדל לך ונשבח ונפארך ונזכר וקרבנו יהיד העולם ממלך משבח ובר השם הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחו. You may be seated, page 96, Ashrei. אשרי יושבי ביתך יהללוך סלה אשרם שכך עלה שם אדוני רב תהילה לדוד ארמך למלך וברך ושמך למעולם ועד גדול אדוני מעולם ועד גדול אדון השמך דרכי הדר כבודה לך ונפלסך וסרוך ירמו
زغربت بخاي بيو وستخات خيرنين وحنان ورحمة الله لخبائي بكل بسبت المناي يلقات كل ما سخوا صدقائي ورخاك بود مرخوض خاي مرخوض كيد برو لهدية لابن آدم كبروتا وكبد الدار ملخوتا ملخوت قام ملخوت كل رام مشاد خاف خلد الدار سم خدنا إلى كل نفل سكال كوكبيم إن كل رخاي سبيرو ونطلع هم تخلام بيتو بتيه يدي خاو مسبين خل راسون صدق الله بكل درخاب وسيد بكل مساف قرب الله لكل غراب لكل شرق راهو بمت السن يراب يسد الشباب مش مشم شمر الله كل هوا والشعري مشميت تهلد الله يدبر بي بركة بصار شبط شلولام ويت ونحن نبارك يا متى وضلام هاليلويا. Page 100. هاليلويا شرولادنا شر هداش تلات بقال وسيدم إسرائيل بواتسا بني يرسلم قرص يدهم لسنا قومي بكرم تنبال أميم لسنا ملخم بزلم كالكلم برقي برزل لسنا بهمشوات كتوف هدو لكل سداف هاليلويا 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 بغوتشا هاليلويا بغي يهوزو بقبرتو هاليلويا قريب كدولو هللو بتوغ الشوفار هللو بنمل بكينور هللو بتوخماهول هللو ببني موزاف هللو سلسلة شاما هللو سلسلة تروى كل نشمات هللويا هللويا كل نشمات هللويا هللويا برخد الناين ولام أمين أمين برخ أدوناي مسيون شكر شلايم هللويا أدوناي إلهيم إلهي سلاسل خلصات البادو برخ شمك بدولا ملك بكبرتس أمين We rise, top of 101. ببارخ تبيت أدوناي لكل الكهل بمير داويد برخت أدوناي إلهي إسرائيل بن مولام بادولام لخادوناي قدلا وقبرا بنفسيا فأود كيلو بشمال الله صلى الله عليه وسلم وطالو هنيو مديم نحن الله مهل المشيم تفيرتي وطاو أدوناي لبد خاطر خاطر بشمال شمال مارس بكل ليا أيام كل رخاء شمر قهرت بيام سومتور كسني بسبتا شمو أبراهام وما صد لبابان ما لبنيها بكروتي موت تبريد خالص وكلام الكرش لختين من السلام بكاته المغربي بتيتانو تمتين بحر اليوم بكل الصاف كي عاداتك ورسلك متاسل خاشم كيوم الزين بخيام بغتال ابن أبي برخ بدخيام بباشا بدرو دخيم شطاب بمسلوت كموابين بمايين ויושב אליי ביום הראשון מיד ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים بيار إسرائيل اد مصريم על שפת הים بيار إسرائيل את גדולה של אדוני במצרים פרעום אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו אז ישיר משה בני ישראל תשיר אז לאמור שיר אדוני אז ישיר משה בני ישראל את השיר הזה אדוני לאמור שיר על אדוני כי גאו סוס ורכבו רבו ביום
Kimin kadın aynı dari bir kova kimin kadın aynı bir kadın. Maşallah maşallah. Kam. Maşallah şabtak mıyım? Mikomu khabalim Adonai Mikomu khanidar begodesh Nurati la tusifere La tedal Shama memigazon Hayarik panrab sadar Kolva shavla karmo Nabgon roshvekina Antipaler mukamat kamra surha هادي أبورم زرقاني تارك وحدتها مشكلة فهم كل باتهن يدناي إقداش أدناي كنين ويديخا أدناي ملوخ لعلم بيت أدناي ملوخ لعلم بيت كل أدناي ملوخا مشل بقيم مشل مساب وهاي أدناي ملوخا ويدناي لمكان عارس أيما هو يدنا يخات وشما You may be seated. We continue at the top of page 104. Nishmat Kol Chai, the breath of نشمت all كل that lives, praise your هاي name. تبارك مخادنا إلهينو روح كل بساط فرام تربل سرخينو تمد من الله بطاولا متاعل بنخال الملك الدار المشيخ والمسيح بريم وقالت كسار وسرا الله نملك الله له روش بارونيم له كل بريوت الدون كل التوت عمل بكل الشمال بحشر وتبرحمي بدون بكل وشم وشرتيم عمل الكسيم السبخ نفليم فزكى بلكوفيم لخال بدخا نحن مودي إلو بانو والشلام وكالو كالو الشلام السريع بيادنو كالو الشلام العبد إن أنا هنما فريم على الرخاء أدونا إله الملواتين وخشم خاب كالو كالو الشمامات ويم أبوتين وميما أنو مسلم قالتانو أدونا إلهينو ببدباتين بديتانو برخاب الخلال خلاصيتانو بدبار بلهتانو بتوالى الكلام بلهتانو حال وزرين ورحمة خوفنا وزرين واستقاء حال تشبين ودنا إلينا ولنسي الكل شبات أفر ولكم الشمال كل رسول والسلام كل كل شلقات الشبية وكل باركون شبلقات كل رسول نشمها كدبار همر كل خطة بلاد خدونا عمي كمو خوم السبك الكل كان يتمدون نشمها ומי הלוך לך אל הגדול לגיבור ונרוך ולשמיים בורס נהלל לך ולשבח ולברך נערך שמך וכאמר לדוד ברך נפשי את אדוני בקור ובית שם ותשוב Chazak Baruch. We're now segueing into a separate part of the service. This was the preliminary part of the service known as the blessings over the dawn. And we're about to transition into the shacharit, or the official beginning of the morning service, middle of page 105. So the cantor is going to call up some of our Hebrew school students to help him. ישתבח שמך לעד מלכנו. Please rise, top of 106. Stay here. We'll do it soon. Here, this page. ברכות והודות מעתה עולם, ברוך אתה אדוני, אל מלך גדול בתשבחות, אל ההודות אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך מלכי העולמים. יתגדל ויתקדש שמי רבה, Amen. ועלמא דברה קירותי וימליך מלכותי. בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך
לעולם ולעולם מעולמיה, יתברך, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה, ויתהלל, שמי דקודשה, ברכו. לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה. דמיהירה בעולמה וימרו. Now we just bow with me now. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מכל המצורור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל. You may be seated. We continue in the middle of page 107 in the Hebrew. And just a reminder, every time we come to Chatzi Kaddish, which was led for us by Mr. Fagem and Ms. Beck, it's a reminder that we're transitioning. It's a transition point from one portion of the service into the next. So we just transitioned into the Shacharit service. The next time we're going to hear it is in a little while when we transition into the Torah service. אפס ביתך גונן למות המשיח, ואין דומה לך משיענו לתחיית המתים. אל אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, גודלו וטובו מלא עולם, דעת ותבונה סובבים אותו. המתגאה על חיות הקודש, ונדר וכבוד על המרכבה, זכות ומישור לפני כיסו, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאורות שברם אלוהינו, צרם בדעת, בבינה ובשכל, כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל. מלאים זיו ומפיקים נוגה, נאה זיום בכל העולם, שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים באמה רצון קונם. פאר וכבוד נותנים לשמו, צהולה ורינה, זכר מלכותו קרא לשמש ויזרחו, רעב והתקין שורת הלבנה, שהבח נותנים לו, כל צבא מערום, תפארת וגדולה, שרפים ואופנים וחיות הקודש, ליל אשר שבת מכל המעשים. All of you, I need to be loud. Don't sleep. תתברך משה נשמה ידיך ועל מורו שעשית יפרוך הסלע. תתברך צורנו מלכנו וגואלנו בורא קדושי. ומברכנו ומשבחנו ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול והגיבור והנורא הקדוש הוא. להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה בנימה קדושה כולם כאחד עונים אומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו אופנים בחיות הקודש ברעש גדול מתעשים ומצרפים לעומתם משבחים ואומרים Baruch Adonai כבוד אדוני Mimkomo. ממקומו לאל ברוך נמותיתנו. אור חדש על ציון תהי ונזכה לנו מן האור ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. Page 111. We're about to come up to probably the most important prayer in Jewish tradition, which will be led with Cantic Caravani with some assist from our Hebrew school students. Make a room. Yes, all of you together. Good job. I'll let you know. Wait. Get ready to cover your eyes, everyone. Remember the shin.
קראתנו שמך הגדול סלע באמת, להודות לך לאהבה, ברוך אתה אדוני, המוכר בעמו ישראל באהבה. קבלו, 1, 2, 3. שמע ישראל, Adonai Eloheinu, Adonai Echad, Baruch Shem Kivut Malchuto Le'olam Va'ed. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושילמתם לפניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, היו לטוטפות בעיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. וים שם, you stay here, okay? למען ירבו עמכם מבניכם האדמה שנשבע אדוני לאבותיכם, לתת להם כימי השמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר בני ישראל ואמרת להם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם בדורותם ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית וריתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם אחרי עיניכם אשר אתם שונאים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם שרוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. The next step is to sing לדור ודור. Okay, you know that. Yeah. What page? עודנו מצילם עולם שמך, אין אלוהים זולתך, עזרת אבותינו אתה ומעולם. Door, it's on page 116. Thank you. עודנו מצילם עולם שמך, אין אלוהים זולתך, עזרת אבותינו טהור מעולם. When I said door ודור, if you're not screaming, I don't know what to do. You know, I gotta be cool. And you lead the service. Okay? Not now, we have time. תהילות אל ברוך ומבורך משה מנסה לכנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה. שירה חדשה שמחו גאולים לשמך שפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, עובדך נומך, יהודה וישראל. גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. We rise for page 115b, what's known as the Amidah, the standing portion of the service. We're going to do this twice, once now and then once after the Torah and Haftarah service. So you're going to see me turn my back towards you. I'm not trying to be rude. I'm just facing the same direction as everyone else, which is eastward, not just towards the Ark, but towards Jerusalem, as we always direct our hearts and minds. We begin together page Who's the 115b. famous guy? ברוך אתה אדוני אלוהינו ולאבותינו, לאברהם ולא יצחק ולא יעקב, ולא שרה אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון, גומר חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, מביא גואל לבני בניהן, מה שמו באהבה.
מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור עולם אדוני, מחיה מתים אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר צורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיה המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. ככתוב על יד נביאך, וקרא זלזל ואמר, קדוש קדוש קדוש, אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מתנסים ומצרפים לעומתם, ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו, ממקומך מכנו תופיע ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב בקרוב בימינו, בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחי. ועינינו תראנה, ועינינו תראנה, מלכותך כדבר אמור, כדבר אמור בשירי עוזך לדוד, משיח צדקך ימלוך אדוני. דור ודור, הדור ודור, דור ודור, דור ודור, יקום לך. הדור ודור, דור ודור, הדור ודור, דור ודור, הדור ודור, נא יקום לך. ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, קדושתך נקדיש. בשבחך אלוהינו, מפינו לא ימוש, לא ימוש לעולם ועד. דור ודור, דור ודור, הדור ודור, דור ודור, הדור ודור, נא יקום לך. הדור ודור, הדור ודור, דור ודור, הדור ודור, נא יקום לך. כי מלך גדול וקדוש אתה, גדול וקדוש אתה. כי מלך גדול וקדוש אתה, גדול וקדוש אתה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We continue to dive silently in the Hebrew or the English through page 120. You want to sit now? Oh, small again. You understand what I'm talking about? You. Shema Israel. You see the first line you're waiting. The synagogue gonna be said Shema Israel. And that's it, line after line. That baby.
If you're still davening the Amidah, please don't interrupt. We continue page 138 with Kaddish Shalem. עושה שלום, אוקיי? You got it? עושה שלום. You know it? It's okay, you know it. יתגדל ויתקדש שם רבה, בכל מה דברה כאילו תן כותב חייכון ומכון ומחד לכל ישראל, בעגל הזמן קריב ואימרו, אמן. השמי רבה מבורך, העולם ולעול מעולמיה, יתברא ושתבא ויתפר בתרומה ויתנשא, ויתעלה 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 שמי דקודשה. Brechu. נעלה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמיה מאמה ואימרו. Amen. תתקבץ לו טעון ובוטון, דכל ישראל, קדם ובון דבשמה ואימרו. Amen. יש לה רבה משמע, וחי מנה מכל ישראל ואימרו. Amen. עושה שלום, הוא יעשה שלום עלינו, והכל מפקד חיסון, ואמרו, אמרו, Amen. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו, יעקב ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו, יעקב ישראל. ואמרו, אמן. And we continue now, page 139, Seder Kriyat HaTorah. This is the service we're opening up and taking out and subsequently reading from the Torah scrolls. This Shabbat's a special Shabbat. We're reading from 2 Torah scrolls, not 1, and I will explain why in a little bit. But page 139, we continue at the top with the Torah service. So when I אין כמוך באלוהים, אדוני, ואין כמעשיך, מלכותך, מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך, לעולם ועד, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, אהבה רחמים. היטיבה בצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים, תבנה חומות ירושלים, כי בך לבד בטחנו, מלך רם ונישא, אדון עולם. ויהי בסוהרו ויאמר משה, קומה אדוני, יפוצו אויביך, וידוסו מצדיך, ימנעך, כי ציון תצא תורה, כי ציון תצא תורה, בירושלים, ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן לעמו ישראל. בקדושתו. So you're going to carry both? It's a 2 Torah Shabbos. We continue with the Aramaic passage from the Zohar, middle of 139, until the 6th line from the top of page 140. קדישה יקירה, אנא אמר תושבך, ועל הרחץ, ועל הרחץ, ולשמי קדישה, קדישה יקירה, אנא אמר תושבך, ירבה קודמך, ותפתח ביבי באור, תשלימי שלים בליבי, בליבה בכל עמך ישראל, לטהבון חיים ולשלם, אמן.
שתיים, שלוש, go. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael. Okay. אחד אלוהינו, לאו. אחד אלוהינו. Okay. לאו. go. Echad Eloheinu, Gadol Adonai, Kadosh Shemo. אחד אלוהינו. Facing to the Torah. And we bow. גדלו לאדוני איתי, ונרוממה שמו יחדיו. Follow me please. לך אדוני, הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והאור. תיכון בשמיים ובארץ. אדוני, המלאכה והמתנשא. רוממו, רוממו. תורה, ציווה לנו משה, תורה, ציווה לנו משה, תורה, לנו משה, תורה, ציווה לנו משה, מורשת קהילת יעקב, מורשת קהילת יעקב, מורשת קהילת יעקב, תורה ציווה לנו משה. Let's put it here on the table. Thank you. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shalom tov. Could we sit? Shabbat Shalom, you may be seated. As you noticed, we took out 2 Torahs this Shabbat, like last Shabbat, and like next Shabbat. The first Torah reading is what's known as the Parshat HaShavua, the Torah reading of the week. If everyone has a red Eitz Chaim Chumash, a red Pentateuch, if you don't have one, you could grab some in the back in the cart. They're still there. The Torah reading could be found on page 523. Page 523. The Parsha is Ki Tisa. It's chapter 32 of the biblical book of, chapter 30 of the biblical book of Exodus, verse 11. If you're following at home in a different edition, again, it's chapter 30 of Exodus, verse 11, Ki Tisa. So from this first scroll, we read the Torah reading of the week. The second scroll is a special reading because this is Shabbat Parah, or the Sabbath of the cow. And I'll explain what that is and why we do it when we come to it. For now, page 523, verse 11 in the Hebrew and the English at the top of the page. Yosef, tell the people שקט. תגיד להם קצת שקט, קצת. ואתם אדגנכם חיים כולכם היום. Shabbat shalom. Baruch hu et Adonai habarach. Baruch Adonai Baruch Baruch Adonai habarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam asher bachar banu mikol ha'amim. V'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten ha'torah. Amen. אמן, ודבר אדוני אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודם
ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש 20 גרה שקל מחצית השקל תרומה לאדוני ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה Amen. The Torah reading continues, page 524, verse 14, in the Hebrew or the English. 524 Julia, you coming now? Here, we have it here. ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ייתן תרומת אדוני העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט ממחצית השקל לתת את תרומת אדוני לכפר על נפשותיכם ולקחת את כסף הכיפורים מאת בני ישראל ונתת אותו על עבודת אוהל מועד והיה לבני ישראל זיכרון לפני אדוני לכפר על נפשותיכם ברוך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה Amen. Good job. Now we stay here and you can go down. Thank you. תודה רבה. Touching case of your talit. We continue, page 524, verse 17, the third Aliyah. Touch and kiss. And then say the blessing. ברכו את אדוני מבורך ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה Hold the Torah here. אמן. ודבר אדוני אל משה לאמור ועשית כיור נחושת וקנה נחושת לרוחצה ונתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח ונתת שם מים ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם בבואם אל אוהל מועד ירחצו מים ולא ימותו או בגישתם אל המזבח לשרת להקטיר אישי אל אדוני ורחצו ידיהם ורגליהם ולא ימותו והייתה להם חוק עולם לא וזרעו לדורותם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם ותם בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן. Zako Baruch, you stay here. You can go down. נתן בן אהרון. וידבר אדוני. The Torah reading continues, page 525, verse 22. אדוני עמכם. ברכך אדוני. ברך אדוני מבורך. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. ברך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברך אתה אדוני נותן התורה אמן. ודבר אדוני אל משה לאמור ואתה קהלך בשמים ראש מור דרור 500 וקינמון בשם בושם מחציתו 50 ו200 וקנה בושם 50 ו200 וקידה 500 בשקל הקודש בשמן זית הין ועשית אותו שמן משחת קודש רוקח מרקחת מעשה רוקח שמן משחת קודש יהיה ומשכת בו את אוהל מועד ואת ארון העדות ואת השולחן ואת כל כליו
ואת המנורה ואת כל כליה, ואת מזבח הקטורת, ואת מזבח העולה, ואת כל כליו, ואת הכיור, ואת קנו, וקידשת אותם, והיו קודש קודשים, כל הנוגע בהם מקדש, ואת אהרון ואת בניו תמשך, וקידשת אותם לכהן לי, ואת בני ישראל תדבר לאמור, שמן משחת קודש יהיה זה לי, לדורותיכם, על בשר אדם לא ייסח, ובמתכונתו לא תעשו כמוהו, קודש הוא, קודש יהיה לכם. איש אשר ירקח כמוהו, ואשר ייתן ממנו על זר ונכרת מעמר. בבקשה, ברוך אתה אדוני אלוהינו העולם אשר נתן לנו תורת אמת, והיה עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. The turning continues page 526, verse 34 in the Hebrew or the English. יעמוד משה בן מרדכי, 50 בכבוד. You want to ask Paul, he want to read? Okay. בכבוד. אדוני עמכם, ברכך אדוני, ברכו את אדוני המורך, ברוך אדוני מורך לעולם ועד. ברוך אדוני המורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושלט וחלבונה, סמים ולבונה זכה, בד בבד יהיה, ועשית אותה כתורת רוקח, מעשה רוקח, ממולח טהור קודש, ושחקת ממנה הדק, ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד, אשר יבד לך שמה, קודש קודשים תהיה לכם. והקטרת והקטורת אשר תעשה כמתכונתה לא תעשו לכם, קודש תהיה לך לאדוני. איש אשר יעשה כמוהו להריח, בא ונכרת מעמר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. חזק וברוך. The turning continues page 527, chapter 31 in the Hebrew or the English. And taking this aliyah is Azita and Joseph Yaganeh. The maternal grandparents of our baby this morning, who is going to be named. Baruch hu et Adonai hamevurach. Baruch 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 Adonai hamevurach leolam va'ed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher bahar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch ata Adonai noten haTorah. אמן. ודבר אדוני אל משה לאמור, קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, ואמלא אותו רוח אלוהים בחוכמה ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה, לחשב מחשבת, לעשות בזהב ובכסף ובנחושת ובחרושת אבן למלאות ובחרושת עץ, לעשות בכל מלאכה. ואני הנה נתתי איתו את אהוליאב בן אחיסמך למטה דן, ובכל כל חכם לב נתתי חוכמה, ועשו את כל אשר ציוויתיך את אוהל מועד, ואת הארון לעדות, ואת הכפורת אשר עליו, ואת כל כלי האוהל, ואת השולחן ואת כל כליו, ואת המנורה הטהורה ואת כל כליה, ואת מזבח הקטורת ואת מזבח העולה, ואת כל כליו, ואת הכיור ואת קנו, ואת בגדי השרד, ואת בגדי הקודש לאהרון הכהן, ואת בגדי בניו לכהן, ואת שמן המשחה ואת קטורת הסמים לקודש, ככל אשר ציוויתיך יעשו. אמת תורה הקדושה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. חזק וברוך. חזק וברוך.
Page 528, verse 12. This is the last aliyah from this Torah scroll. And we're calling up the parents of our Simchat Bat this morning, Justin and Nicole, for the seventh and final aliyah from this Torah scroll, page 528, verse 12. And at the conclusion of this aliyah, we're going to name their beautiful baby daughter. No, just he and his wife. Oh, we need four. We need four. Rakriger. Rakriger. Here. Touch and kiss here. Okay. Baruch. Baruch et Adonai Mevorach. Baruch Adonai Mevorach L'olam Va'ed. Baruch Adonai Mevorach L'olam Va'ed. Baruch et Adonai Eloheinu melech haolam asher bacher banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch et Adonai noten haTorah. Amen. Hold the Torah here. אמן. ויאמר אדוני אל משה לאמור, ואתה תדבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבתותי תשמורו, כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם, לדעת כי אני אדוני מקדישכם, ושמרתם את השבת, כי קודשי לכם, מחלליה מות יומת, כי כל העושה במלאכה ונכרתה נפשי מקרב עמיה. 6 ימים יעשה מלאכה וביום השביעי שבת שבתון קודש לאדוני כל העושה מלאכה ביום השבת מות יומת. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות שבת דורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam natan betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Cover. You stay here. What's that? Want to put the tallit over the baby? Okay. Is that your tallit? Which? Okay. And the four of you, hold on. So it's my pleasure at this time, at the Simchat Bat, the baby naming ceremony for Liv Hamampor, to officially name her. And we're going to do that in the Hebrew and the English. Mishaberach Lam Temer Ham Yitzhak V'Kos Akarach L'Velahu V'Rech Et HaIsha HaYoledet Esther, and what Bat? Bat Rona. Bat Rona. Yosef? Yosef. Vet Ba'ala Moshe ben Ben. What's your? Moshe ben Moshe. Oh, sorry. Forgot the Sephardic custom. Okay, Moshe ben Moshe. Miriam. Vet Bitam Hanalda lahem b'mazal tov yikaresh Shema b'Yisrael Ahava bat Esther u'Moshe. She ratzon shezku horeha legadla laTorah lechupa lumasim tovim b'namar amen. May God, who blessed our ancestors Abraham, Isaac, and Jacob, Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah, bless both Justin and Nicole and the daughter born to them. May her name be known among the people of Israel as Ahava, which of course in Hebrew means love, loving. The daughter of Esther and Moshe. In English we say Liv, daughter of Nicole and Justin Hamapur. May these parents be privileged to raise their daughter to a love of Torah, of Jewish learning, to the chuppah, the marriage canopy, but let's give her at least 21 years first, and to a life of good deeds. And let us all say Amen, as well as Siman tov u'mazal tov u'mazal tov v'siman tov, siman tov u'mazal tov u'mazal tov v'siman tov, siman tov u'mazal tov u'mazal tov v'siman tov. Ye'elanu, ye'elanu, ye'elanu. Ulechol, this is for you. Ye'elanu, ye'elanu. Olechol Yisrael, David Melech Yisrael, Chai v'kayam. David Melech Yisrael, Chai v'kayam.
Perhaps it's your lot in life, Justin, to be surrounded by beautiful women. Thank you. 2 beautiful daughters, beautiful wife, beautiful mom, and mother-in-law. Thank you. And to many, many more. You make beautiful children. Amen. My pleasure. Thank you, Rabbi. My honor. My honor. Thank you. And she was very good, I have to say. Do we have to stay? No, but you know what? Let me do one last thing. The cantor and I are going to bless her with the priestly benediction. Let me first say, Yisimech Elohim Kasarav Karech Le'Leah. May God make you like the matriarchs, Sarah, Becca, Rachel, and Leah. And יברכך אדוני וישמרך. may the Lord bless you and keep you. יאר אדוני פניו אליך ויחונך. May the Lord God gaze upon you and be gracious to you. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. May the Lord God gaze upon you and extend to you and your family a lifetime of health, happiness, and most of all, what we need in the world today, peace. Amen. Amen. I'd like to ask everyone to please rise as we recite the Chatzi Kaddish, as we're about to conclude the Torah reading, which will be followed by a special blessing for those in our community who are sick or ailing. יתגדל ויתקדש שמי רבה. ועל מה דברה קילותי ואמליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב וימרו השמרה במבורה לעולם ולעול מעולמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה דלה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה המהירה בעולמה ימרו. I'm going to recite a Misha Berach for all those in our community who are sick or ailing. If you have the name of someone, you can come up, and when I pause in the Hebrew, say the name to me in the Hebrew or the English or the Yiddish or the Farsi. If you're listening at home, you want to just say the name aloud. It doesn't matter if the person is Jewish or not, but in that way we'll pray for their speedy and their hope for recovery. Misha Berach min Ham Raham Yitzchak ve'kotzik ha'le'ah v'yuvrech v'repia kolim kilatenu et Eliyahu Ruvain ben Esther v'Yakov. Amit Yaakov ben David HaKohen. Shh. Elazar ben Rachel. Gila bat Heshmat. Any other names? Okay. Sarah Mikel bat Chaya. Gila Sabo. Any other names? וכל בקהילה הקדוש הקדוש ברוך הוא מלא יחרמים עליהם רפואה שלמה מן השמיים רפואת הנפש רפואת הגוף בתוך שרח לישראל שבת מצוור קרבו השלמה הזמן קריב ונאמר Amen. And we're going to say a special Misha Berach for the brave men and women serving in our behalf in the IDF, the Israel Defense Forces, along with the armed forces of the United States of America. Here, you want me to? Misha Berach Avotenu Avraham Yitzchak veYaakov Yevarech et Chayalei Tzva Hagana leIsrael Misha Berach Avotenu Avraham Yitzchak veYaakov Yevarech et Chayalei Tzva Hagana leIsrael העומדים אשמר עצרם על אלוהים כבר בנו מדבר מצרים מן הים הגדול ובערבה ביבשה באוויר ובים ייתן אדוני הטוב ונקה מן נפלים גפים נפלים הקדוש ברוך הוא שמרה וצילנו שלום צרה מצוקה מכל נגע ומחלה וישלה ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם עם כל ישראל אחריהם ונאמר אמן. Please remain standing as the first Torah scroll is lifted. Wait, you are the second.
getting ahead of ourselves, aren't we? Just don't drop it. Lift it up. Bend the knees a little bit. Bend the knees. Yeah, that's good. Torah asher sa Moshe lifnei b'nei Yisrael al pi Adonai biyad Moshe. We point, it's not considered nice to point in Judaism, so you get around it by pointing with your pinky finger. Biyad Moshe, we're showing this is the Torah that was given through Moses. And some people say, even with our pinky, we're trying to extend spiritual energy for a person to lift the Torah. Although it doesn't look like Mr. Steiner does, he's pretty strong, so he may not need our help. From the second Torah scroll, you may be seated for the time being. This is Shabbat Parah, the Sabbath of the cow. What does that mean? That as Pesach was approaching in biblical times, you had to make sure that you were ritually clean, so that you could offer up the Paschal lamb in the Jerusalem temple. Because if you had come in contact with a corpse or any dead body, you were defiled ritually. So how did you get clean? It didn't involve going to the mikvah or scrubbing in a bath or shower or anything like that. The way you got ritually clean in biblical times was having the ashes of a red heifer dipped upon you. And this Torah reading talks about that. It's known as a law, a chok. It doesn't make a lot of sense today, but you have to remember in biblical times when the temple stood, it was a cultic sacrifice and a cultic system. And some of the beliefs and practices were different than we have today. The Torah reading can be found page 880, chapter 19, verse 1. 880, chapter 19, verse 1. If you have a different edition, you're streaming at home, it's the book of Numbers, chapter 19, verses 1 through 22. Again, this is the ritual of the red heifer, the ashes that would clean us. Today, of course, there are no red heifers, and we're all ritually defiled because at some point the reality is we've all come in contact with a dead body, being at a funeral home or being at a cemetery or even being in a hospital, right? But we also don't offer sacrifices anymore. Chanting the Torah reading for us, unless the cantor wants me to do it, will be Cantor Caravani. Again, page 880, chapter 19, verses 1 through 21. And it was reminding us as Pesach was approaching to get spiritually and physically pure. Oh my God. יוסף בן רחל. בעזרת השם. Oh my God. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך כל הבית. ברוך אתה אדוני מכל העם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. דבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור, דבר בני ישראל ביקחו אליך פרה אדומה תמימה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול, ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, והוציא אותה אל מחוץ למחנה, ושחט אותה לפניו, ולקח אלעזר הכהן מדמה באצבעו, והיזהה נוכח פני אוהל מועד מדמה 7 פעמים, ושרף את הפרה לעיניו, ואת עורה בית בשרה בדמה, על פרשה ישרוף, ולקח הכהן עץ ארז ואזוב ושני תולד והשליך לתוך שרפת הפרה וכיבס בגדיו הכהן מרחץ בשרו במים ואחר יבוא אל המחנה וטמא עד הערב והשורף אותו יכבס בגדיו במים מרחץ בשרו במים וטמא עד הערב ואסף ישתעור את אפר הפרה והניח מחוץ למחנה במקום טהור והייתה לעדות בני ישראל למשמרת למנידה חטאת היא וחיפש האוסף את אפר הפרה את בגדיו וטמא עד הערב והייתה לבני ישראל ולגר הגר בתוכם לחוקת עולם, הנוגע באמת לכל נפש אדם. בטמא 7 ימים הוא התחטא בו, ביום השלישי וביום השביעי יטהר, אם לא התחטא ביום השלישי וביום השביעי לא יטהר. כל הנוגע באמת בנפש האדם אשר ימות ולא התחטא את משכן אדוני טימאה, ונכרתה נפש ההיא מישראל, כי מנידה לא זרק עליו, טמא יהיה עוד טומאתו בו. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, וכל הבא אל האוהל, וכל אשר באוהל יטמא 7 ימים, וכל כלי פתוח אשר אין צמית פתיל עליו, טמא הוא,
וכל אשר ייגע על פני השדה בחלל חרב או במת או בעצם אדם או בקבר יטמע 7 ימים. ולקחו לטמא מאפר שרפת החטאת ונטל עליו מים חיים אל כלי, ולקח אזוב וטבל במים איש טהור ויזע על האוהל ועל כל הכלים ועל כל הנפשות אשר היו שם ועל הנוגע בעצם או בחלל או במת או בקבר, ויזע הטהור על הטמא ביום השלישי וביום השביעי וחטאוהו ביום השביעי, וכיבס בגדיו ורחץ במים וטהר בערב. ואיש אשר לא יטמע ולא יתחטא נחלטה נפש ההיא מתוך הקהל, כי את מקדש אדוני טמא מנידה, לא זורק עליו טמא הוא. והייתה להם חוקת עולם, ומזה מהנידה יכבס בגדיו, והנוגע במי המידה יטמע עד הערב, וכל אשר ייגע בו הטמא יטמע עד הנפש, והנוגעת יטמע עד הערב. ברוך אתה אדוני מכל העם שנתן לנו תורת אמת וחרמת בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise as the second Sefer Torah is lifted and tied. I'm gonna need some help. It's my first time doing this. مادر رivka. First lift and then open. Make it soup. Make it soup. That's good. Make it soup. Yeah, I go do it. Yeah, I can do it. משה, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברוך השם בחר בנו. You may be seated. The Haftarah, the selection from the Book of Prophets for this Shabbat, is a special reading because it's Shabbat Parah, the Sabbath of the cow. So the regular Haftarah is circumvented. And it's page 1286 is the introduction, 1286. Chapter 36 of the prophet Yechezkel or Ezekiel, verses 16 through 36. Again, page 1286 in our edition. If you're reading a different edition at home, it's the Haftarah for Shabbat Parah, chapter 36 of Ezekiel. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ומשה עבדו ובישראל עמו בנביאי האמת והצדק. וידבר אדוני אלי לאמור, בן אדם בית ישראל יושבים על אדמתם ויטמאו אותה בדרכם ובעלילותם, כטומאת הנידה הייתה דרכם לפניי. וישפוך חמתי עליהם על הדם אשר שפכו על הארץ, ובגילו להם טימאוה. ואפיץ אותם בגויים ויזהרו בארצות, כדרכם חלילותם שפטתי. ויבוא אל הגויים אשר באו שם, ויחללו את שם קודשי, ואמור להם עם אדוני אלה, ומארצו יצאו. ואחמול השם קודשי, אשר חיללו בית ישראל בגויים אשר באו שמה. לכן אמור לבית ישראל, כה אמר אדוני אלוהים, לא למענכם אני עושה בית ישראל, כי אם לשם קודשי אשר חיללתם בגויים אשר באתם שם, וקידשתי את שמי הגדול המחולל בגויים אשר חיללתם בתוכם, וידעו הגויים כי אני אדוני נאום אדוני אלוהים, ויקדשי בכם לעיניהם. ולקחתי אתכם מן הגויים וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם על אדמתכם, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם מכל טומאותיכם, מכל גילוליכם אטהר אתכם.
ונתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם, והסירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר. ואת רוחי אתן בקרבכם, ועשיתי את אשר בחוקי תלכו, משפטי תשמרו, ועשיתם. וישבתם בארץ אשר נתתי לאבותיכם, והייתם לי לעם, ואנוכי אהיה לכם לאלוהים. והושעתי אתכם מכל תמותיכם, וקראתי אל הדגן והרביתי אותו, ולא אתן עליכם רעב. והרביתי את פרי העץ ותנובת השדה, למען אשר לא תיקחו עוד חרפת רעב בגויים. וזכרתם בדרכיכם הרעים, ומעללכם אשר לא טובים, ונקוטטם בפניכם על עוונותיכם ועל תועבותיכם. לא למענכם אני עושה, נאום אדוני אלוהים יוודע לכם, בוא תשובי כלמו מדרכיכם בית ישראל. כה אמר אדוני אלוהים, ביום תארי אתכם מכל חטאות עוונותיכם, והושבתי את הערים ונברו החורבות, וארץ הנשמה תעבד תחת אשר הייתה שממה לעיני כל עובר. ואמרו הארץ על הזו הנשמה הייתה כגן עדן, והערים החרבות והנשמות והנרסות בצורות ישבו. וידעו הגויים אשר יישארו סביבותיכם, כי אני אדוני בניתי הנהרסות, נתתי הנשמה, אני אדוני דיברתי ועשיתי. כה אמר אדוני אלוהים עוד זאת, יידרש בית ישראל לעשות להם הרבה אותם כצאן אדם. כצאן קדושים, כצאן ירושלים במועדיה, כן תהיינה הערים החרבות מלאות צאן אדם, וידעו כי אני אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל עמים צדיקים בכל דורות. נאמן אומר ועושה מדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך. דבר אחד מדבריך יכול לשוב וקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני אני נאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי בית חיינו, למות נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני שמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו בליעון אבי עבדיך, ובמלכות בית דוד משיחך. במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסאו לא ישב זל ולא נחול את אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ועל עבודה והנביאים ביום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה למנוחה לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Yishar kochacha. Thank you. Please rise as we're led by the youngest aunt, Tiffany Yagana, freshman at NYU, my dad's alma mater. Middle of page, bottom of page 148, a prayer for our country. Because our country could always use a prayer. She goes there? Yes. Shabbat Shalom. Our God and our God of our ancestors, we ask your blessings for our country and its government and for its leaders and advisors, and for all who exercise just and rightful authority. Teach them insights from your Torah, that they may administer all affairs of state fairly, that peace and security, happiness and prosperity, justice and freedom may forever abide in our midst. Creator of all flesh, bless all the inhabitants of our country with your spirit. May citizens of all races and creeds forge a common bond in true harmony to banish hatred and bigotry and to safeguard the ideals and free institutions that are the pride and glory of our country.
May this land under your providence be an influence for good throughout the world, uniting all people in peace and freedom, helping them to fulfill the vision of your prophet. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they experience war anymore. And let us say amen. Good job. I'm sorry. I don't deserve to just tell you. Terrible school. NYU, I told her NYU no good. Avinu Shabashamayim, Rock and Redeemer of the people Israel, bless the state of Israel with its promise of redemption. Shield it with your love, spread over it the shelter of your peace. Guide its leaders and advisors with your light and your truth. Help them with your good counsel. Strengthen the hands of those who defend our holy land. Deliver them, crown their efforts with triumph. Bless the land with peace and its inhabitants with lasting joy. And let us say, Amen. Good job. Avinu, Avinu, Sheba Shamayim, Tzur Yisrael veGoalo. Avinu, Avinu, Sheba Shamayim, Tzur Yisrael veGoalo. Barech, barech et Medinat Yisrael, ראשית צמיחת גאולתנו, הגן עליה בעברת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך. Come sing with me. אבינו, וישן שבשמה, צור ישראל וגואלו. אבינו, שבשמיים, צור ישראל וגואלו. ושלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה ותקנם בעצה טובה מלפניך, ותקנם בעצה טובה מלפניך. אבינו, אבינו, שבשמיים, צור ישראל וגואלו. אבינו, אבינו, שבשמיים, צור ישראל וגואלו. חזק את ידי מגני ארץ קודשנו והנחילם אלוהינו ישועה, ועטרת ניצחון תיאטריהם, ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה, ונאמר אמן. Have the big one. here? Oh, the big book. Ashrei Yoshvei Beitecha, Oja Lucha Sela. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. תהילה לדוד, ארוממך אלוהי המלך, ואברכה שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך, ועלה שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור דור שלח מעשיך, גבורתך יגידו. הדר כבוד הודיך, ודברי נפלאותיך עשיך. עזוז נורותיך יאמרו, גדולתך ספרנה. זכר רב טובך יביאו, ושמחתך ירננו. אמן ורחם אדוני, ערך אפיים וגדל חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. עיני כל אליו ישפיעו, ואתה נותן להם את אכלם בעתו. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. רצון ירב יעצה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. תהילת אדוני ידבר פיו, ויברך כל בשר שם חדשו בעולם ועד. אנחנו נברך יה, אתה ועד עולם, הללויה. Good job, good job.
Please rise. We return the Sefer Torah. Page 153. Please rise for six. Oh my God. Hashem yishmor, this is like anti-Semitism. יעבדו את שם אדוני כי נזכרתו לבדו הודו על ארץ ושמיים וירא כרם להמתו תהילה לכל חסידיו לבני ישראל אבקרותו הללויה הללויה מזמור לדוד עבודתו פנאי מלי עבודתו פנאי כבוד אדוני כבוד שמו ישתחוו לאדוני בהר הקודש כל אדוני אל המים ורק כבוד יראים אדוני אל מים רבים כל אדוני מהכובד כל אדוני מהדר כל אדוני שובר ארצים וישבר אדוני את זירת המון הימים כמו עגל לבנון וציון כמו ברמי כל אדוני חושב לחמות אש כל אדוני יקים מדבר יקים אדוני מדבר קדש כל אדוני יכול אל העליונות ואת אסוף יערות ובחלום ולא בקרבות אדוני המעפות יעשת וישב אדוני מלך העולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום ובכל משהו אדוני המסך ומנהל נחמתך אתה ברמוזך כהניך ותוצאת למלמנו מעבוד אבינתך תושב ונשפיתך לקחתו נתתי לכם הורתי אל תעזובו אצבעי למען תזיתי בה את אוהלך מחושה תרחמך תחלך בכל נתיבותיך שפטנו השיבנו אדוני כלך נקשיבנו קדש קדש ימינו קדש ימינו Shabbat Shalom. You may be seated. And since my microphone doesn't seem to be working like everyone else, I'm going to leave the bima, just try to talk to you all a little personally. Shabbat Shalom. Can I ask everyone to take a seat? Oh, yeah. Can I ask everyone to take a seat, please? Thank you. Okay. You would like to serve the Shabbat? Okay. Okay. So, this year, during the first Sukkah, I was wearing my favorite jersey, my lucky jersey, very much since we were 15. Got a little dirty, right? Some Chinese food from Joseph's Splash come in, and I was like, oh my God, I ruined it, I stained it. My wife was like, not such a big deal. We have some stain remover, take it downstairs, just apply it. It should come out, right? Everyone always has that favorite outfit, and at some point it gets ruined. Something gets on it, something leaks on it, something we think will never be removed, and sometimes we can't, and then we have to find a new favorite outfit, right? Or that still becomes a favorite outfit, which has a sentimental value, even though it's stained, it means something to us, right? And over the years, it gets discolored and so forth. We can't seem to part with
Pesach is approaching. We've got through Purim, now the next big festival, of course, one of the three major pilgrimage festivals of Pesach. And in biblical times, and even at the time of the ancient ancestors, as we're reading about the Torah reading, before there was a temple even, so there was a tabernacle in the desert, you offered up a paschal sacrifice, a paschal offering, right? A lamb. One of the reasons we have a shank bone on the Seder. And in order to do this, you had to be ritually clean. You couldn't be defiled. So defilement meant coming in contact with a corpse or a dead body. Anytime you were near a dead body or something called tumah, right? This almost noxious gas, if you want to try to picture it that way, would ritually defile, spiritually defile, make you unclean, to the point that you couldn't approach the temple or the tabernacle and offer up a sacrifice. And for Pesach, that's very important, because it was commanded before the days of natural house and mashed wine and strikes matzah, you would offer up a paschal offering. And if you weren't clean, you couldn't do that. So how did you get clean prior to Pesach? You had to go see the priest, and the ashes of a red heifer would be dipped upon you with hyssop. And we would read it this week after the Shabbat, usually following Purim, to remind people, Pesach is just around the corner. If you've become defiled, contaminated, make sure you get yourself clean. Now here's the thing. Do we have a tabernacle anymore? Our ancient ancestors would travel in the desert. No, none lost this. Do we have a temple anymore? No. We lost the first temple, we lost the second temple. Do we offer sacrifices anymore? We don't, right? We don't offer up a lamb. Some might say thankfully, right? We really want to do that today. But we don't do it. All of us are ritually defiled. All of us are ritually contaminated. What do I mean by that? Again, at some point we've all come into contact with corpse. Sure, I mean, think about it. Because you've been to a funeral home. Even if you're a Kohen, right, and you're not supposed to, at some point you're going to go to a funeral home because it'll be the funeral of a very close family member. You make an exception for that. So we've been in a funeral home. Or we've been to a cemetery. So we've come in close proximity of a dead body. Or, even if we avoid that somehow, we've been in a hospital at some point, right? Which means we're in the same roof as a dead body. Because even if we're in the maternity ward, right? Down below the basement, there's a morgue in every hospital. So all of us are ritually defiled, we're ritually contaminated. Right? So, again, the only way to get clean is these ashes of the red heifer. Unfortunately, we don't have any red heifers anymore. So why are we reading that as we approach Pesach? We don't even have to offer a paschal lamb. It's something we only do when the temple stood in Jerusalem. We do the other mitzvot, right? We have maror, we have bitter herbs, we have matzah. But why read about this ritual which doesn't apply anymore? Maybe the rabbis are trying to tell us something more, right? Something more spiritual and less physical. The idea being we have to prepare ourselves in another way. Now, of course, there's lots of preparation that goes into Pesach. You have to start buying things. You have to start shopping. You have to start cooking. You have to start cleaning the house, right? There's a lot of busy work involved in Pesach. As a rabbi, as a clergy, sometimes I find even more stressed, believe it or not, than approaching the high holidays. But maybe, just maybe, there are things that stain us internally, right? Things that have marred ourselves, our souls, figuratively,
Shabbat, they cannot hear you. Rosh Hashanah and Pesach are bookends of the Jewish calendar year. Now, there are differences between them, there are differences in the way they're observed, but there are also similarities. The idea being, they're halfway through the year right now, the Jewish year. And maybe, just maybe, we need to think about forgiveness. Maybe, just maybe, we shouldn't wait until Rosh Hashanah or Erev Yom Kippur. Maybe now we ought to start thinking about how we act, how we behave, where we are, where we've come from, where we're going, who we need to make amends with, and who needs to make amends with us. The idea being it's never too late, but sometimes it's later than you think. Why perpetually put off the concept of forgiveness, of trying to clear yourself and clean yourself? Why wait before it's too long? Maybe now, as we head into the new season, as we head into the spring, as much as we think about cleaning our homes, we should think about cleaning ourselves. And maybe we need to think about trying to move forward as much as possible with a clear conscience. And maybe that means reaching out to certain people. Maybe that means just letting certain things go. Maybe that means also, as much as we want to forgive others, or be forgiven by others in certain cases, maybe we need to start thinking about forgiving ourselves. I hope and I pray that it's a good spring for all of you here, all of us, that it's a good season, that it is a good Pesach, and that we find spiritual release one way or another that we all strive for, and I think on some level we all deserve. Shabbat Shalom. Kids coming up, please. I'd like to ask everyone to please rise for the Nafsi Kaddish, page 155. Remember, this is the transition from the Shabbat service to Musaf. Okay. Chatzi Kaddish. You know it? 1 second. Kippah, where is the kippah? Kippah. Nafla? Did it fall? Let's find it. Okay, we wait. 155. Josh, come in here. Okay, we do together Chatzi Kaddish loud and clear. 1 second. 1, 2, go. Yitgadal V'yitkadash Shemei Rabba Alma Divra Kirutei Ve'amlich Malchutei V'chayecho Uv'yomecho Uchayecho B'Yisrael Ba'agala Uv'zman Karim V'meru Amen Yeheshme Rabba Mevorach Ve'olam Le'omei Omaya Yitbarach Yitbarach Ve'yishtabach Ve'yitamar Ve'yitlomar Ve'yitnaseh Ve'yithadar Ve'yitaleh Ve'yithalach Shemedekudesha Ve'yichu Le'ela Mikol Birchata Ve'shirata Tushmechata Ve'emata Ve'mira Ve'oma Ve'meru Amen. Amida, I tell you when you're going to be the Gadol Gadol, loud, okay? 100 bucks? No, I did Amida now. But Gadol Gadol, it's on page 157. Baruch atah Adonai Eloheinu לאבותינו לאברהם וליצחק ולאלוהי יעקב
אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל, אלוהי לאה. האל הגדול הגיבור בנו לאל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, מה שמו באהבה. מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור עולם אדוני, מחיה מתים מטריו להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים, מחיה מתים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו, ישנה עפר מי כמוך, ומדום מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיה המתים. נעריצך ונקדישך כסוציע, שרפי קודש המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות, לא כל הארץ כבודו מלא עולם. משרתיו שואלים זה לזה, היה מקום כבודו לא מתם. ברוך יאמרו שמע ישראל. ברוך כבוד אדוני ממקומו, הוא יפם ברחמים ואחרונם, המייחדים שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה. שמע אומרים שמע ישראל, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו מושיענו, והוא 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 ישמיענו ברחמיו לעיני כל חי לאמור, אין גאלתי את חיילים לחלל שלום חיים להיות לכם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם, ודברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון, ודור ודור, הללויה. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד קון לך. לדור ודור, לדור ודור, דור ודור, לדור ודור נגיד קון לך. ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, קדושתך נקדיש. ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש, לא ימוש לעולם. לדור ודור, דור ודור, לדור ודור, דור ודור, לדור ודור נגיד קון לך. לדור ודור, דור ודור, לדור ודור, דור ודור, לדור ודור נגיד גודלך. כי אל מלך גדול וקדוש אתה, גדול וקדוש אתה. כי אל מלך גדול וקדוש אתה, גדול וקדוש אתה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Next thing is sending how he says shalom, okay? Shalom.
יתגדל ויתקדש שמי רבה. כל מה דברה קירותם וחותם חי חונם חונם חתי חובת יסב הגרז זמן קריב ואימרו אמן יהי שמנה ונבורה לעולם יתברא ושתבא ויתפא ויתרומם ויתנשא ויתודה ויתעלה ויתעלה שמי קודשה אילן כל בכתב שירתה תושבחתה מנחמתה דמירם בעמה ואימרו יתקבץ לא טון ובוטון תחול יסק אדם בובון וישמע ואימרו יש כמה רבה משמע בחיים אליו כל ישראל ואימרו עושה שלום במרומה הוא יעשה שלום עלינו ויעקב ישראל ואימרו אמן יעשה שלום יעשה שלום שלום עלינו ויעקב ישראל יעשה שלום יעשה שלום שלום עלינו ויעקב ישראל ואימרו אמן אין כאלוהינו ינום אין כאלוהינו אין כאדוננו אין כמלכנו אין כמושיענו מי כאלוהינו מי כאדוננו מי כמלכנו מי כמושיענו אתה הוא אלוהינו אתה הוא אדוננו אתה הוא מלכנו אתה הוא נבינו אלוהינו נודל אדוננו נודל למלכנו נודל מושיענו ברוך אלוהינו ברוך אדוננו ברוך מלכנו ברוך מושיענו אתה הוא אלוהינו אבותינו לפניך אקטור את הסמים עלינו לשבח אוקיי עלינו next page לאדון הכל לתת גדולה ליוצר בראשית שלא רצות ולא שמנו כמשפחות האדמה שלא שם חלקנו כהם ומבטנו ככל המונה ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ מושב יקרו שמיים ממעל ושכינתו זו בגוהי מרומי הוא אלוהינו אמת מלכנו ככתוב בתורתו וידעת היום והשבות אל לבביהם כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחתנו אינו. Okay, the last thing you need to do is אדון עולם. And then we leave? You want to go? I want to stay. You want to stay? I want to wait for the food. כתוב בתורה שאין אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד on page 187, okay? בן יש מרבם בורך עולם ומאום היום לכו אמן
suffering here. If you want to go back to your seat, I don't care. Tell you nothing about it. What are you talking about? I don't know what you're talking about. Shabbat shalom. So, And everything okay? So it's going to be next year, 23. stands for this is the finish. You drink wine or juice and then you go eat. So we're done, basically. My shoes are so Oh my God. Do exercise. More. Go down more. That's good job. Okay, now we can go. Okay. You ready? I don't allow kids. Hello? Okay. Let's go. Which melody you want to do it? I don't know. This one. 1, 2, 3. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא להינשא בחסוקו אזי מלך שמו נקרא ועל הרקע הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשילו, להגבירה, בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, והוא אלי, וחי גואלי, בצור חלי, בעת צרה, והוא ניסי, ומנוסי, מנקוסי, ביום מקרא, ביום אנו, הפקיד לוחי, בתישן והעירה, ועם רוחי כביאתי, אדוני לי ולא יירא. I would like to get a big hand to our kids from the school. Yes! We're famous. Go down slowly, slowly. Come to me. Would like to invite everyone, please, coming up and take a cup of wine, grape juice, water, whatever you like.
ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ושמרו השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם בני ובני ישראל אותי לעולם אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות בת לדורותם ברית עולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את לעשות את השבת לדורותם ברית עולם וביום השביעי שבת וינפש שבת וינפש שבת וינפש ושמרו בני את יוסף, who made the kiddush? Where is he? Justin, come in here, Justin. Justin has invited everyone to join us for a kiddush. Please go. Justin, take the silver cup. You know the blessing? Let's do together. So. Amen. Now, Yosef, Tazu. Okay, Justin. Efata, Justin. Where are you, Justin? Almost tomorrow. Wash your hands. Come, Chavod. Chavod. Come. Amen. It's not over until the grandfather says something. Amen. Oh, wow. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat, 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 Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat, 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 Shabbat shalom. Please turn to the person standing next to you, say Shabbat Shalom. The person behind you, say Shabbat Shalom. The person in front of you, say Shabbat Shalom.